מידע, מידע לחברים. כן, אם אדום שמר על המקום שלו כמספר אחת עם... אבל... ידועה כמיטיר. השאלה האמיתית היא האם זה שמוד קיפוד הוריד את המייל, זה הביא לו את הניצחון? צ'יקי קרלו עדיין... נכון. והוא לא נכנס לגמרי לדמות. וזה הבעיה שלו. מוד קיפוד נאמן לדמות שלו, למרות שאני לא רואה את הכובע. וגם אין לו את המכנס. אוי לא, אוי, אוי לא, אוי לא, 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 לא. רגע, רגע, רגע. לא! הוא שם את ה... אחי. טוב, אנחנו חוזרים למצב שווה. אנחנו חוזרים ללא ספק למצב שווה. עכשיו באמת אי אפשר לדעת מה ילך. נכון, אי אפשר לדעת. זה פתוח לגמרי. טוב, נס לוקאס, עם הסקין הכי טוב של לוקאס, אז מעריך אותך על זה. תודה. ויצאנו לדרך. טוב. הנה זה מתחיל. אוקיי, זה בטן צ'ק. זה לא מתחיל. שימו לב איך החבר'ה מרוכזים בבטן צ'ק, זה מדהים. וגם עם שניהם עם ההודי על הראש, כנראה שקר שם. כן, באמת יש משהו בזה. מצלמה מפיקה קור. רגע, אני לא יכול להאשים אותה, אני אצפה צ'ק. יש לנו פה שלום למטי מהצ'אט. מאויגארד. אויגה, הוא מוסר לך... אויגה, למה לי אתה לא אומר שלום? הוא מוסר לך שהוא אוהב אותך מאוד. באמת שבכיתי. מה זה? מה קרה בסוף נגד נאצ'ו ופאקו? בוא נראה, מה קורה בו? לא, זה בעיה בפול A. רד ללוזרס? יו, אין מצב. אוקיי. טוב. עדיין פה. וואו, ובולפו ניצח את ביג אייקה, הוא בטופ 16. וואו, עיר הטופ ש... נכון, רגע, בעצם עשיתי קומנטייט לא... אוקיי, לרגע, טוב, העייפות כבר פוגעת בי, חברים. יאללה, יצאנו לדרך, חברים. ואנחנו מקבלים משחק, נחש נגד מחבט. והם גם שניהם בנורמל סקינס, אז באמת פול און קוספליי. אוקיי, ועכשיו יצאנו לדרך, אין בטן צ'ק, כבר פשוט ראש בראש, שניהם נכנסים אחד בשני, ואני רוצה לראות דרך אגב את הדאבל ג'אמפ קנסלס האלה בטורניר האחרון שהוא היה, שזה היה מה זה, לבל אפ, אז לא הלך לצ'יקי לדעתי כל כך טוב, אבל אני חושב שמאז ההתאמנות שלו וכל הדברים האלה, הוא למד לעשות דאבל ג'אמפ קנסל, וכל הדברים האלה, אני ממש ממש סקרן לראות אם זה ממש העלה את הרמה שלו כשחקן, בעיקר נגד מישהו שהוא מאוד מכיר, אבל גם ידוע כי להיות קצת יותר טוב ממנו. כן, שמע, האמת שנגד צ'יקי אני לא... לא כל כך שיחקתי, אני לא יותר מדי מכיר אותו, אתה תוכל להגיד יותר טוב. אנחנו יודעים שמוד קיפוד שחקן מעולה. וסטוקר ראשון הולך אליו די מהר, כאילו. זה קרה מהר, ומצב לא טוב כל כך מבחינתו של... זהו, הרבה לחץ יוצא עכשיו מהצד של המפה של מוד קיפוד. אבל רק השמות שלנו, אז למי שמבלבל זה הפוך. לא שלנו, את של... מוד קיפוד בהובלה. כן. אוקיי, עכשיו שאנחנו בחזרה ל... או, הוא ניסה לתפוס את הפיקי טנדר, אבל הוא בעצמו עכשיו הולך למות, וואו. רק עכשיו אני שם לב לשמות שלהם, לטאגים, מאוד מצחיק. נס ולוקאס, הבנת? כן, הם קצת מבלבלים אותנו, אני חושב שגם... זה המיקסאפ האמיתי, אחי. אוקיי. כן, טוב. הם קצת מנסים לעצות לנו טרול, לא עבד. אוקיי, אבל כן, אבל בכל זאת, למרות שהלכנו קצת יותר טוב בסטוק האחרון, צ'יקי עדיין ב... כאילו, ההפסד של סטוק אחד נגד שחקן כמו מוד קיפוד, זה יכול להיות ממש קשה להחזיר. מה שכן, מוד קיפוד שחקן מאוד אגרסיבי, וזה מצליח לתפוס אותו על כל האפרוצ'ס שלו, זה יכול להשיג ממש הרבה מזה. אוו, זה יכול להיות גדול, אחלה טק. אחלה, דאון סמש, לא הולך לעשות את זה. זה לא יספיק, זה לא יספיק, הוא יחזור, כן. אוו, אבל הפיקי טנדר בפספור, פיקי פריז, אוקיי, אבל דווקא הוא עשה לזה אבזורב, וואו, פשוט צ'יקי צ'הלל, כאילו, משהו חדש. זה יכול להחזיר אותו, וואו. כן. כמעט. צ'יקי צ'ה איתנו. בוא נראה אותו מסיים את הסטוק הזה. זהו, זה ממש הוא צריך. לא. וואו, ולהרוג כרגע נס, זה ממש משימה שמקשה על צ'יקי עכשיו, אבל הוא משתמש בסטוק האחרון שלו ממש בחוכמה, זאת אומרת. הוא עדיין כאילו נשאר ממש סייף, ובכל זאת כאילו מצליח להתחכם על האפרוצ'ס של מוד קיפוד. טוב, איזה משחק הגנה. אוקיי, אוקיי, צ'יקי יכול לנצח, זה רק 70%, הוא יכול לעשות פה איזה קומבו.
אבל הוא חייב להמשיך לדעתי בשיטת משחק שהוא עשה בסטוק האחרון. קצת להיות זהיר, אבל ננצל את הטעויות של מוטקי בוטר. קצת לפעמים קשה לראות מי עושה מה, כי יש להם את אותם אנימציות בגדול. אז אני קצת מתבלבל, אבל יש פה הרבה מגנטס ושיט. זהו. אבל אני חייב להגיד לך, צ'יקי, כאילו אני ממש מופתע מהמשחק שלו. כאילו ראינו איך שהוא קצת התקשה בתחילת המשחק, אבל עכשיו הוא החזיר את המצב כאילו למקום ממש שווה. זהו, אנחנו די בשוויון. בגדול, כן, ממשיך אחלה פיקי פייר. בואו, זה היה מפחיד, אבל אחלה ריאקשן. זה היה לדעתי מעיף לו את הצורה. אוקיי, אוקיי, צ'יקי בהובלה. צ'יקי בהובלה, כאילו האם הקאמבק יושלם? יואו, זה היה מסוכן. איי, פורוטילט ממש מפחיד, אבל הוא הצליח לשרוד איזה יו-יו. פוגע בו מהצד השני. חברים, אוקיי, צ'יקי מצליח לצאת מהלג', זה ממש טוב, כי הוא התקשה עם זה קודם לכן. וואו. וואו. בייקר, זה הולך לסיים את זה. בייקר, איכותי. מוטקיפוד, כמעט איבד פה פער גדול מאוד. אבל צ'יקי, צ'יקי היה מצוין. אם הוא ימשיך את הרמה הזאת מהסוף, אז הוא יצליח גם לעשות פה דברים יפים. כמובן. טוב. אנחנו יכולים לראות פה את ביג איי גיי בצ'אט, למרות שאני ראיתי אותו גם פה, אז אני מבולבל. אז טוב. טוב, והנה אנחנו מקבלים, מקבלים את הספורט עכשיו מסקווירטל. קאמינג ת'רו. לוקאס נס, הכל כרגיל, אני מנחש. וואו, וואו. וואו, אוקיי, טוב. כן, הכל כרגיל, זה משחק ממש כאילו טוב של צ'יקי. אני אוהב מאוד לראות את האדפטציה, לדעתי זה משהו שהוא קצת התקשה בעברו איתו כשחקן, זאת אומרת, הוא לא היה מאוד אדפטיבי, אם היית עולה על השטיק שלו וישר היית מפוצץ אותו ולא היה לו איזשהו דרך לענות על זה, אבל דווקא הפעם הוא מצא מלא מלא תשובות בכל מיני חלקים במשחק שמש עזרו לו להתמודד עם המשחק של מוד קיבוד, לא בדיוק מספיק, אבל זה התקדמות ממש טובה. כן, טוב, זה מתחיל שוויוני מאוד. זה היה מהלך מעניין. שמע, זה מצחיק אותי לראות אותם עושים בדיוק אותה מתקפה. זה באמת מצחיק. בואו, מילה? כמות יפה של חיים עכשיו, אתה ראית מה קרה פה? כן, אני ראיתי שהוא אכל מגנט, אבל לא ראיתי כאילו כמה החיים זה החזיר לו. זורה. או וואו, ודווקא דפנסיב גראב, מהלך מעניין מצ'יקי. אוקיי, אוקיי. כמו שראינו, החלקים הכי מעניינים של המשחק, וואו, כאילו, מיינד גיימס ברמה אחרת. ריד 8 שעות לפני. כנראה, אבל כן, אני בדיוק ניסיתי להגיד שהאוף סטייג' גיים זה כמה מהחלקים הכי מעניינים של כל המשחק הזה, וואו, מהלך. יש לצ'יקי חולשה ליויו, אני שם לב. באמת. קשה לו קצת להתמודד עם היויו. או, וואו, דריפט ממש מעניין עם המאגנט שם. כן, תודה פיץ. הבגר הולך לסיים את זה, אבל מוד קיבוד כבר באחוזים גבוהים, ובין שתי הדמויות האלה לדעתי, חד משמעית ללוקאס יש הרבה יותר קיל פאוור. כן, זה או, ג'יזוס, אבל הקומבוים האלה, איי איי איי, צ'יקי נראה טוב, הוא לא מצליח לסיים, הוא קצת מתקשה להעיף אותו. זה ממש יוצר אותו כרגע. עכשיו שהוא ישיג שם את הספייק על הדאקר. וואו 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 וואו, ספייק לאפר, זה בדיוק מה שהוא חיפש קודם לכן, והוא מצא את זה, אבל עם כבר קצת דאמג'. אוקיי, אוקיי, יופי של מהלכים. אז מה זה היה? מעניין. זה קומבו שאני לא מכיר. וזה מסוכן. וואו. אוקיי, הוא הולך נמוך. או וואו, זה היה באונס ממש מטורף. אוקיי, ממש התחמק לגמרי מהיויו שם. אם זה היה מכוון, מגניב. Very nice. או וואו, חשבתי שיבוא אפר, כי הוא עשה שם דריפט ריד פשוט מטורף. או וואו. זה נראה שצ'יקי הולך פה על הרבה רידים מעניינים. או, והניוטרלר, אוקיי. זה יפה לראות אותו הולך על הדברים האלה. זהו, משחק אמיץ. הוא משחק מסוכן. הוא בסטוק אחרון. צריך להיזהר. טוב, משחק סבלני. עוד כיפות לאט לאט עושה את כל הניצחון כרגע. אוקיי, וואו, הרבה מתח עכשיו. בא מכיוון המשחק של מוד קיבוד, פשוט לא מרשה לצ'יקיצ'ה לצאת מהמרחב שלו. אבל צ'יקיצ'ה אולי יעשה קאמבק כמו שהוא עשה משחק קודם. זהו, זה ממש כאילו עוד לא מאוחר מדי, ו
איי איי איי, וואו, הוא היה ממש קרוב למות שם. אוקיי, אוף סטייט, זה יכול להיות גדול, יש יויו. יויו עוד פעם. איי איי, יויו על הפרצוף. כן, טוב. ואני אגיד לכם את האמת, עם השעה אני חושב שהגיע הזמן שאני אגיד שלום. כקומנטייטור, כאילו אני צריך לזוז עוד 10 דקות ואני אשמח כמה דקות לסדר את הדברים שלי. כן. אז נראה לי זה...